ואי עמדנו פה, ככה כזה, ציימנו, אני פה עם המניטור, ופה היה צילמת הדבשה כזה. זה היה בסך הכל סרט למגמת תקשורת. מדהים. סרט שבמקור היה אמור להיות קומי. אתה רואה את המחבלים רצים ואתה רואה כזה, טי-טי-טי-טי-טי-טי, זה כבר קומדיה. משובת נאורים של תלמידי תיכון משועממים, שאמרו בואו נלך על התסריט הכי קיצוני והכי מופרע. שהחמאס מצליחים לחטוף נער אחד, אחד בלבד, מקיבוץ ניר עוז. זה היה הדבר הכי דמיוני בעולם. כתבנו את זה וצחקנו על זה. מי העלה על דעתו שחצי שנה אחר כך מחבלים יחטפו את ליאת שמשחקת בסרט? מה שלומך? ועוד יותר מ-70 אנשים בניר עוז, דרך אותה גדר בדיוק, שתלמידי התיכון צילמו. לרגע לא חשבנו שזה יקרה. כאילו, היינו בעולם אחר. משונה לחזור לפה? קצת מפחיד אותי, אני לא אשקר. השביל הזה נסעתי עליו באופניים. הרצנו את יאלי הלוך הזו. רונדלים עם האופניים שעוד. אילו הכל כיף ויפה, היום נראה טיפה אחרת. טיפה. סמוך לשער הדרומי של ניר עוז יש היום בעיקר טנקים וחילים צבאיים. כשצולם הסרט עברו כאן רק טרקטורים של גידולי השדה. זה לא היה. הם בסך הכל היו תלמידי מגמת תקשורת בתיכון נופי הבשור, שחיפשו נושא מגניב לסרט הגמר. רצינו לעשות קומדיה סטלנים, כזה איזה חיפוש אחר איזה אוצר או משהו. ואמרנו, טוב, בוא נחשב על כאילו איזה משהו. ואמרנו, רגע, אנחנו פה מהאזור כאילו. זה הכי קלאסי לעשות על משהו פה מהאזור. ואז עלה הרעיון ממש החטיפה, ורצנו על זה כאילו. תאמת, כולם עפו על זה. השביל שבו צולמה סצנת החטיפה בסרט, רחוק כקילומטר וחצי בלבד מהגבול עם עזה. דרך השביל הזה בדיוק צעדו המחבלים בשבעה באוקטובר לתוך קיבוץ ניר עוז. וכשאתם צילמתם פה, הייתה איזושהי תחושה של סכנה? לא. זה מקום מאוד שלב. כאילו, תנועה מאוד חופשית, לא חיים בפחד, כאילו, זה לא... לא חסר פה כלום, יש פה חיים הכי טובים שיש. הילדים שנולדו ב-2005 בעצם לא מכירים שום מציאות אחרת. הם רגילים לחיות תחת הזמזום הבלתי פוסק של הכתבם. את הסרט הם החליטו לפתוח במראות היפים של הקיבוץ. החיים, כמו שאמר יאלי, הכי טובים שיש. האמת שממש נראה לי פה. לדעתי עמדנו תמיד בשלולית. וצילמנו מהשלולית. ועשו סטייל. סוס נגנב. על ידי המחבלים ב-7 באוקטובר. כן. הייתי ביום שהוא נולד בו. ראיתי את הלידה שלו. החיים כאן, אומרים הצעירים האלה, הם 90% גן עדן. חיים שלווים, כיפיים. נכון, מדי פעם דיברו על איום של מנהרות, אבל זה לא באמת השפיע. אנשים לא מבינים את רמת הביטחון שהרגשנו פה. כן. איה הייתה הולכת מהבית ספר לבית ככה ברגל. בשדות. בשדות השדות. בשדות שהם 500 מטר מעזה. בחיים אף אחד לא חשב שיחטפו פה מישהו. מכינים אותך, 4 מחבלים, חודרים לגדר, לא לתוך יישוב. חודרים לגדר והצבא מוריד אותם. לא, אבל בכל זאת עשיתם סרט על תסריט כזה. כשאנחנו כתבנו את התסריט הזה, ישבנו וצחקנו. לרגע לא היה רציני. יחביב! בקליפ הפספוסים שהכינו הילדים רואים את האווירה הזאת. כמה הם הרגישו בטוחים, כמה הסרט על חטיפה היה בסך הכל חוויה משעשעת. איה אצילי הייתה באותה שבת בערבה, ביישוב שבו היא משרתת בשנת שירות. אייס, זה האחרונה שלך? כן. אה, שפוק. רק אחרי כמה שבועות היא חזרה לבית, שממנו נחטפו הוריה, אבי וליאת אצילי, הבית שהמחבלים שרפו. ברוכים הבאים. וואו. זה כאילו היה אמור להיות המקום המוגן בבית. 7 שבועות אחרי, ריח השריפה עדיין בלתי נסבל. ומזגן היה פעם. וואו. הנה הפילטרים. אוי, יש דם של רבי. כלבת המשפחה, בעלת 3 רגליים, נרצחה כאן בממד על ידי המחבלים. כלבה עם 3 רגליים, לא הייתה תוקפת אותם.
פה חטפו את אימא. הכלבה הייתה איתה? כאילו, כנראה גם התחבא מתחת לשולחן. האבא, אביו, היה מחוץ לבית. ליה דיברה עם איה מהממד, אבל השיחה נותקה. ולא היה סימן לדם של אימא או משהו, אז כאילו... היה להם את האופציה לראות בשם, אבל כנראה שהם לא עשו את זה. אני חושבת שזה סוף העולם כמו שאנחנו מכירים אותו. מעכשיו החיים שלנו ייראו אחרת. זה וידאו מימי הקורונה של ליאת. היא מרכזת שכבה בתיכון שלומדים בו החברים, אהובה מאוד. הסכימה לאפשר לבת שלה וחבריה לצלם בביתה את הסרט. הנה, זאת השפה. זאת השפה. שכבתי עליה פה כאילו אני מתעורר בתחילת הסרט. החלון שרואים זה החלון הזה? כן, זה החלון. כן, דרך החלון הזה שרואים בסרט ירו המחבלים לבית. עכשיו כיסו את כל החלונות בלוח דיקט. בצד השני של הקיר מוצאים הילדים את הנעל של איה, או מה ששרד ממנה. זה הנעליים שהייתי איתם כל הסרט. הם בדרך למרפסת, שם צילמו את ליאת בתפקיד קטן. האימא של החטוף. פה צילמה את אימא. זה של המחבלים. כן, זה לא שלנו. מה שלומך? עומרי, נכון? איה יושבת מול אימא שלה, אימא שלה מנסה להיות רצינית. אני וליה יושבות בצד. ומתות מצחוק. מתות מצחוק. וריב מסתובב. כן, אימא שלה מקפץ לו ככה על השם של הגליים. עומרי, אתה בטוח? טוב, הבנתי. תהנו. צחקנו עליה. כן. על הכישור המשחק הגדולים שהיו לה. שעדיין יש לה. זה שם חיים. כן, תראי. גדול. הבלבול הזה, כשמדברים על יד בלשון עבר, אבל מיד מתקנים, חוזר גם בחדר השינה. אמא הייתה מורה, לא, שוב. אמא מורה, היא כאילו, היא לימדה היסטוריה ואזרחות, והיא הייתה מדריכת המסעות פולין גם. אני נרגשת לקראת מסע משמעותי. הכל מוכן כבר. בחדר השינה נמצאת רשימת השמות של המסע לפולין, שהיה אמור לצאת בדיוק שבוע, אחרי 7 באוקטובר. אמנם לא ראינו שואה שם, אבל קיבלנו שואה פה. התלמידים סיימו לערוך את הסרט במאי, לפני חצי שנה. הוא זכה בסך הכל בפרס השני בתחרות במגמה. מותחה נחמד, אמרו להם, אף אחד לא ייחס לו חשיבות מיוחדת. גם בימים הראשונים לאחר האסון, לאף אחד לא היה ראש. הרי בניר עוז, המחבלים היו בקיבוץ 7 שעות ארוכות. הם רצחו 38 אנשים, ועזבו עם 75 חטופים עוד לפני שחייל צהל הראשון בכלל הגיע לשם. וכך, רק אחרי כמה ימים, זה פתאום נחת. ואיך זה שבוע אחרי, איזה חבר תופס לי אומר לי, חזיתם את העתיד. לא, איזה עתיד? על הסרט. ואתה פתאום נזכר בהכל. שזה חטיפה עם מחבלים, ובנירות, ועם ליאת גם שיחקה, וכל פתאום כל העניין מתחבר. היה לי שיחה עם איזה מישהו על המגמה, כאילו, על סתם, על בית ספר, וזה משהו, כאילו, שיחה רגילה. ואז אמרתי, וואי, האמת שעשינו סרט על חטיפה, כאילו, ואז הראיתי את הסרט, ואז הסתכלתי ואמרתי כזה, אני בשוק. זה הזוי, כן. דפוק. אחד מכל 4 אנשים בניר עוז נרצח או נחטף. הטלפונים של ליאת ואביו הצילי הוקנו בעזה, כל אחד בנפרד. הם מוגדרים חטופים. באותה מידה זה יכול להיות דיאלי, זה יכול להיות נוגה, זה יכול להיות איה, זה יכול להיות אני. כאילו. כל מי שמהמועצה הזאת חי או לא חטוף יצא בנס. בנס. ליו. התופפי. בוא נחלוק. במטבח מוצאת איה סוכריות קרמל. ועל המקרר גם ברכה מסבתא לראש השנה. שנזכה לראות את היופי הטוב, האור, האהבה שמקיפים אותנו, גם בימים שנדמה כי השמש אינה מאירה לנו פנים. פאק, בוא נסבתא חזתה את העתיד. שלא תטעו בהומור ובציניות, זה מנגנון הגנה. הילדים האלה, שאיבדו בבית הספר 13 חברים ומורים שנרצחו, מבינים בדיוק מה קרה כאן. הילדות נגמרה מזמן. לא כל כך מזמן, לפני חודש וחצי. זה מרגיש כאילו זה שנה. מרגיש מזמן. בא אליי איזה מישהו, אמר לי, אתם נראים כאילו התבגרתם ב-40 שנה. כולם עדיין בטראומה, כולם איבדו חברים, מכירים אישית חטופים.
אבל בדבר אחד אין להם ספק. אחרי מה שקרה, אתם רואים את עצמכם ממשיכים לגור פה? ברור. אני אישית על אחד משמעית. איך אתה יכול לקום וללכת מהבית שלך? לפני חצי דקה אמרת לי שמי שחי מהמועצה הזאת זה נס. נכון. וזה הבית. אז אתה סומך על נס? אז זהו, אתה מעכשיו תלך וזהו, לא תגור בו יותר, אף אחד לא יגור בו יותר. תיתן להם נצח. אני רוצה לגדל פה את הילדים שלי, כאילו, והם יחוו את אותה ילדות שהייתה לי. והם יהיו פה. אני מקווה שלא. למה אתה נכנסה קטנות? אבל הילדות שהייתה לך הייתה רצופה באזעקות צבע אדום, במבצעים, אבל אני לא מתייחסת לזה ואני לא מסתכלת על זה ככה. אני מסתכלת שאני רוצה שהילדות שתהיה לילדים שלי, כמו הילדות של מה שאמרנו שה 90% גן עדן, את זה אני רוצה שיהיה להם. את השקט, את הטיולים, את המסיבות פה באזור. זה ריאלי? כן, חד משמעית. פשוט תחשוב לעצמך איזה מקום מדהים זה צריך להיות בשביל ש... אחרי כל הדברים האלה, כולנו עדיין בוודאות אומרים לך, אנחנו רוצים לחזור. הצעירים האלה בטוחים. למרות המכה הקשה, ניר עוז תחזור, תיבנה מחדש, תפרח. לא תהיה 90% גן עדן, אלא 100%. טוב, אנחנו נפגשים לחודשים הבאים. איך נדבר? בינתיים, עד שההורים יחזרו, החברים סובבים את איה, שומרים עליה שלא תשקע. כולם פה התמודדו עם דברים שכאילו שאפשר להחלים מהם רק ביחד. לפחות ככה אני רואה את זה, כאילו... רק הביחד מציל פה את כולם. חד משמעי. הסרט מסתיים כשהגיבור מנסה לברוח מהמחבלים. ואז מתעורר שטוף זהה קרה לגלות שהכל היה רק חלום. עכשיו זה מעורר תקווה קצת, לדעתי. אולי נקום יום אחד מהחלום הזה. מהסיוט הזה. יעירו אותנו ונחזור לחיים שלנו. מתי? מקווה שתנו לנו כאפה, יעירו אותנו ונחזור לחיים שלנו. כמה שיותר מהר.